חלפו שנתיים מאז שוואוי השיקה את הוואוי וואץ' הראשון שלה, את השעון החכם הראשון שלה, והנה הגיע השעון השני. זהו הוואוי וואץ' 2. אני רון מאתר ג'ירפה, בפתיחה ראשונית של הקופסה. אז מבחינת הבחוץ, חוץ מלוגו, שם אנדרואיד וויר ופרטי היבואן, הדגם הוא Watch W2. אנחנו רואים בתחתית שזהו הוואוי וואץ' 2, והצבע כמובן, אי אפשר משהו פשוט, זה קרבון בלק. לא שחור רגיל, לא סתם בלק, אלא קרבון בלק. ואם אני אפתח אותו, הופה והופה, כנראה יש מישהו בוואוי שיושב וחושב על השמות. את האמת, לא רק בוואוי. הוא אומר, מה נמציא היום? איזה שם ניתן לו? אי אפשר סתם שחור. נוציא, נפתח, והנה השעון. וואי, הוא קטן. אוקיי, מה זה פה? פול. אז זהו השעון בהצצה ראשונית. תעמוד כאן, תחכה. בואו נראה מה יש לנו בקופסה. מעבר למקום, יש לנו קופסת אביזרים. מה עוד יש? כלום. קופסת אביזרים כבר אנחנו רואים מה יש בתוכו, אבל בואו נפתח את זה זריז ונראה. אז יש לנו את האורות בטיחות של אלפא טלקום, לא מעניין. יש לנו ספרים, יפה מאוד, תקשיבו, מאוד מסודר. ועוד ספרים, ועוד ספרים, ומתחת להכל יש לנו את המטען עם המחברים שלו, המגעים. מעניינתי לדעת אם הוא, כן, הוא מגנטי. ויש לנו את המטען, מטען סטנדרטי של וואוי, ישראלי כמובן. אז זה בענייננו, והצצה ממש מהירה על השעון. אז הדגם שקיבלנו עם רצועת גומי שחורה, שניתנת לשליפה לפי המחבר פה. אפשר לשלוף בצורה מהירה. אין לי ציפורניים בשביל לעשות את זה, אבל יש פה את הצ'ופצ'יק הקטן, שהוא זה שנותן. אנחנו רואים את החיישנים, ואנחנו, רגע, נוריד את זה. רואים את החיישנים, את המגעים, שני כפתורים, מסגרת בזל שלא מסתובבת, היא קבועה, לא מסתובבת, די רואים את הגודל שלו מיד בהתחלה. אז לעומת הדור הקודם, הגודל הוא 1.2 לעומת 1.4, למי שזה משנה. בזל המסגרת עבה יחסית. כמובן שיש פה שיפורים, כי המעבד חזק יותר. הזיכרון שלו הוא גדל מ-512 ל-768, כאשר נפח האחסון הוא 4 גיגאבייט, נשאר אותו דבר לעומת הדור הקודם. הסוללה הרבה יותר חזקה, מ-300 קפצה ל-420, קפיצה משמעותית, זה הרבה. אני מאמין שזה גם יהיה במבחן התוצאות, נרגיש הבדל. ה-IP, הרמת בידוד שלו גדלה מ-67 ל-68, אבל הדבר הראשון ששמים לב הוא זה שהוא קטן. על היד השעירה שלי, אבל עדיין. אז זוהי ההצצה הראשונית לוואוי וואץ' 2 החדש. סקירה אני מאמין שנעלה בקרוב. אני רון פיירמן מאתר ג'ירפה. אז לסקירה הבאה, עד לפתיחת קופסה הבאה, תהנו.
ואנחנו מקווים שנהניתם מאוד סקירה שלנו. אם כן, אז נשמח אם תעשו לנו סאבסקרייב ביוטיוב, תירשמו, או לייק בפייסבוק, או סתם תעקבו אחרינו. נשתדל להביא לכם כמה שיותר סקירות מעניינות וטובות. האתר ג'ירפה.